שלום. שלום. אז אני מבין שזאת העבודה הראשונה שלך מחוץ לקיבוץ? כן. ומה בדיוק ההכשרה שלך? זאת אומרת, אני הייתי בדור צעיר. אז אולי תתאר לי איזה יום שעובר בחיי דור צעיר. יום טיפוסי בדור צעיר? קם בבוקר, שותה קפה, בבריכה, יושב עם סוסי, עובר לשווה, בעבודה, חוזר לישון, מחכה קצת, גם בייביסיטר, לכולם, שוב בריכה, הנה סוסי, הולך לכלבו, קונה קצת אוכל, פוגש סטודנטים, פוגש עצים, רוצה לצאת, אין שום רכב, דבר עם גוני, מתבכיין לו. שלום, גונן? גונן! אני לא מבין איך זה הגיוני. אין רכבים, כולם פה עובדי חוץ. מה קרה? כולה, אני בת חייל, רוצה לצאת. נו, באמת! חוזר לחדר, יושב בסולה, מעשן קצת, רק סיגריות, מזמין סטודנטים, לבריכה, אני נכנס כמו מלך, ועל השער, לא חי תופס לי, אני בורח, אל הכוכלי, מפוצץ שם, הנה עמי, גם מרב פה, הולכים מכות, כולם מתים, וזהו. אתה רוצה להגיד לי בעצם שכל האנשים בקיבוץ מתו? כן, מתו בכוכלי. באיזשהו שלב אמרת לי שאתה חולם יותר מתאילנדי. לא. נראה לי שאתה כל יום בבריכה. פתאום, אני כל היום רק עובד. טוב, בעצם זה נראה מעניין ואנחנו ניצור איתך קשר. כמו צעיר. טוב, אמרת את זה כבר מהפעם. כמו צעיר. שמענו אותך. שמענו.